נבשל, למד לכם, מה נבשל לשבת? בשר אונטריב, מה שנקרא צלעות, נבשל אותו עד שנימוח לגמרי, או מה שנקרא בשר מפורק. קצת ניקיון, לא הרבה, זה מה שהאמריקאים קוראים לזה סילבר סקין, אורית, ו... נתחיל לצלות שמן זית, נחמם אותו עד שיתחיל לבעבע, את זה נראה דרך חתיכת בצל. נעלה את הבשר על המוקד. נגד התזות. ונצרב אותו היטב היטב מסביב. הבשר נכנס לצליה, כמובן מסביב היטב היטב היטב, על מנת שיהיה לי משקע על התחתית לבניית הרוטב. עכשיו אני אחתוך כמות גדולה של בצל, שהוא ילך גם לצלי, וגם לפטריות וגם לפירה. אני מורח שמן על הקרש, אני כל פעם אומר את זה, אני מסביר עוד הפעם ועוד הפעם, וזה בסדר מבחינתי, לא יודע מבחינתכם. פשוט שמן מונע מהאתר להידבק לקרש, והשמן בולע את האתר שלא יצרוב לנו בעיניים. אז יש לנו פה שני דברים שאנחנו מרוויחים מעצם השימון. אני לא קוצץ אותו דק. זהו. נהפוך צד. אני מכסה, אבל לא עד הסוף כמובן, למרות שיש חריר לעדים, זה שלא תהיה כזאת תינת זות של שמן החוצה. זהו, הבשר שרוב מסביב, כמה שניתן, ומה שיש לי כאן, אחלה תשתית. על זה אני יוצק, או שופך לי יותר נכון, לא יוצק, המון המון בצל עד השכמה. ואז אני אחלק את זה לפי צרכים, מה שנקרא. נוסיף עוד שמן. המים רותחים, אני מעדה ולא מבשל. פשוט תפוח אדמה אספח פחות מים. זהו, עכשיו אני אוציא חלק מהבצל, האוויר למחבת של הפטריות, ועוד חלק לפירה. יש פה מספיק בצל, להמשיך בבישול, עכשיו ירקות שורש, שום, שני ראשים,
להתראות. כן, הן מתכווצות בגלל שתכולת הפטריה היא 70% מים. בגודל הזה אין טעם לגעת בהן. טיבול. לפני הרסק הגבניות. מדוע? כדי שהשמן יפתח את הטבלינים. פלפל אנגלי. גרגרי פלפל שחור. כוסברה. עלי דפנה. מוקפאים, אבל הם נקטפו מעץ. והגטריים, כי הם קפואים. מעט תימין. ומעט תבלין קצת מצחיק, איטלקי ים תיכוני. זהו. זה מספיק. יש לנו עוד משהו יפה, ערער. נותן טעם, למעשה הוא לכבישה, אבל נותן טעם נהדר. נבחיש. ניתן לו חצי דקה דקה ונשים רסק עגבניות. למה עכשיו ולא אחר כך? פה הסברתי 200,000 פעם. נסביר עוד הפעם. שומן מוציא חמיצות. מים מערבבים חמיצות. עוד משהו קטן? אגוז מוסקת. המים פשוט מוליכים חמיצות ולכן אנחנו מקבלים מאכל חמוץ שאנחנו הולכים להמתיק אותו עם סוכר או עם ממתיק אחר. ואם אנחנו שמים רסק בשמן, השמן פותח אותו ומסיר את החמיצות שלו. זהו. ניתן את זה עוד דקה שתיים, נכניס את הבשר. נחזיר את הבשר. קצת נערבב אותו. ניתן לו קצת לשהות ביחד עם הירקות והרסק. זהו, יין אדום, בקבוק. אם פתחתם בקבוק יין אדום ואתם מבשלים ואתם לא מתכוונים לשתות, תבשלו אותו, כי פשוט הוא מתקלקל, חבל. זהו, הכל רותח, נהפוך את בשר לצד השני. עכשיו הדוקטורינה אומרת שאחרי שיוצקים את היין יוצקים מים, ואחרי שהכל הכל הכל מבושל מוצאים את הבשר, מסננים את הרוטב ומסמיכים אותו, מוסיפים לו רוטב שהיה בבישולים הקודמים. במקרה דנן אני אעשה משהו שבדרך כלל אני לא עושה, וזה אני אעשה מלכתחילה את הרוטב. הוא עדיין קפוא, הוא תכף אפשיר, במקום מים. מים אני לא עושים בכלל. מה שנקבל, נקבל עושר מטורף של טעם. בבקשה לצאת, הלו, הרכבת הגיעה. יפה, זהו. תן את זה להתמוסס. נבדוק את הפטריות שלנו. כן, עשויות כדבעי ואני יוצק עליהן רוטב בשר. בבקשה לצאת, באמת, נו. יקבלו טעם משובח. היה
אני לא מוסיף מלח, מכיוון שיש ברוטב מלח, אני מוסיף נגיע של לימון. זהו. להבה נמוכה, אש הכי נמוכה. ניתן לזה להתבשל לאט, עד שזה יצטמצם, תהיה לנו פטריה נפלאה. זהו, תפוח אדמה מוכן. זה הסיר שבו עידתי, השארתי מעט מאוד מים. לא צריך את המסננת. עכשיו נמאח את תפוחי אדמה. סלחו לי על הרעש. אם מי שאוהב תפוח אדמה מעוך בלבד, אין בעיה. מי שאוהב מסננת גסה או חצי עדינה, מצוין. אבל הפירה זה כמובן כשמעבירים דרך מסננת של קמח ממתכת, ואז מקבלים קרם. מה מוסיפים? נראה. טיבול, בדרך כלל אני שם פלפל לבן, שכחתי לקנות, נסתפק בשחור, לסוף העולם. אגוז מוסקת כמובן, בלי זה, זה לא פירה. ומלח, זה השלב הראשון. יפה. עכשיו, בגלל שאני עושה את זה לבשרי, אז כמובן שאני לא שם חלב, נשים סויה לבישול. וכמובן שחמאה אני גם לא יכול לשים. נשים חומר להסתיידות עורקים, שהוא עדיין טעים. כתוב פה לאפילה ובישול בטעם חמאה. ומה עוד כתוב פה? אומגה 3, ללא קולסטרול, שומנים מוקשים, ללא תוספת חומרים משמרים. טוב, זה מה יש רבותיי. מי שחולק, שידאג שיש לנו את התפיסת עולם. מה שבא מהפרה, שייך לכל הפרה. מלח. נמוסס את המרגרינה. ונוסיף את הסויה. נקב קטן, יזלוג מהר. לזה רמס יצא להגיע, קרם פטיסייר. עד שהנוזלים יתמאו בתוך התפוח אדמה. התפוח אדמה הוא לבן, כמובן. יותר עמילני. אני יודע שבכל מיני תוכניות טלוויזיה, בפרט המפורסמות יותר, יושבים חמישה שפים מאוד מאוד מאוד, ומספרים כל מיני שמות של תפוח אדמה, שזה שייך לאסטרונומיה. אנחנו יכולים להשתמש במה שיש. טוב, מה אנחנו צריכים לבדוק? אנחנו צריכים לבדוק, כמובן, את הצמיגות שלו, שנהדרת, מלח. ואם אנחנו חשים כאילו זה יבש מדי, אפשר להכניס פה שומנים או עוד נוזל, סויה, או למי שזה לא מפריע, כמובן שמנת 38. 15 אני לא אוהב, אני אוהב 38. אוקיי. לטעום. עוד מלח. איך מחממים? בבאמרי. לא לחמם ישירות על אש, יתפס לנו מלמטה וישרף, ופשוט חבל. ברור שנשים מכסה, אבל
כמו בקרם פטיסייר, אותו דבר. כדי שלא ייכנס אוויר, ונקבל למעלה קרום לא נעים. זהו. מבחינת חום הוא פושר, כי עבדנו עליו והוא הצטנן. טוב, ראשית, נחלץ את הגוש בשר, שהוא ממש מתפרק. נחפש אבדות. ואני אסנן את הנוזל, אצמצם אותו ונהפוך אותו, אהפוך אותו לרוטב משובח. עכשיו נעשה סינון כרגיל, רשת שנקראת משי, נהפוך אותה לחרוט, פנימה, עוד מסננת מלמעלה, ככה אסנן את הכל. טוב, מסתבר שזה סמיך מדי, בצקי מדי, אז אני אעשה פה סינון בעיניים, ממסננת מנפה של קמח מתכת לנפה של משי, בלי קיפולים, ואחרי שהכל יעבור, אז נעשה סינון נוסף. מה שכאן יוצאת, לא מהשכבה של המסננת הזאת, אלא התחתונה, יוצא פה קרם של בשר, של רוטב יותר נכון, לא רק בשר, ואת זה נשמור לבשר עצמו. פה זה כל הגרעינים זרעונים ושאר הדברים שאין להם מה לחפש בפה שלנו, זה כמובן אני נפטר מזה. עכשיו אני אוסף את כל הקרם, ואני אערבב אותו עם הבשר שאני אפרק. אני לא חותך עם סכין את הבשר, אני אפרק אותו בידיים. לכן קוראים זה בשר מפורק. כמובן שמתפרק, זה על הבישול, כן? זהו. עכשיו אני אעשה את הסינון העיקרי, ועדיין אני נשאר עם שומן, באמת להיפטר ממנו, צריך להכניס אותו לקירור, לחלק לקופסאות שיותר קל לקרר, להסיר את השומן העליון, ואז ניתן להפוך את זה לרוטב משובח, מה שאנחנו קוראים לו דמיגלס. טוב, יש לנו רוטב בשר, יש לנו בשר מפורק, יש לנו פירה, פטריות יש, בצל מטוגן לפירה. מה חסר? רוטב בורדולז. למה דווקא בורדולז? כי היין מחבל בורדו, ולכן קוראים לו בורדולז, בקיצר רוטב יין. מה אנחנו צריכים לשם ככה? שמתי מרגרינה, חמאה זה טוב, אבל אנחנו בישראל. פלפל אנגלי, פלפל שחור, מקל קינמון, עלי דפנה, עלים שכתבתי מעץ והקפאתי אותם. ככה הכי טוב הם נשמרים. כוכב הניס. ציפורן. איזה שניים שלושה מסמרים. ומשהו שלא שייך הוא בכל זאת נפלא, בדיוק, פולי קפה. למה?
תריכו פולי קפה איכותיים ותבינו. כוסברה. לא, כוסברה לא שייך, בא לי. טוב. נפתח את התבלינים ונמשיך. בצל סגול, אדום, סגול, איך שתקראו לו. ניתן לו קצת להיפתח. בצל סגול הוא לא משכים כמו בצל לבן, כי אין לו כל כך הרבה סוכרים, בערך חצי, ולכן אנחנו רק מאדים אותו, לא מעבר לכך. מה השלב הבא? עצמות, עם 100 עצמות. מעולה. הנגיעה של מלח. יין. נכסה. להבה קטנה יש נמוכה. לאט לאט. כמה דקות במקפיא? לא, דקות, חצי שעה. השומן צף למעלה, יש פה בערך חצי סנטימטר שומן. כמובן שלא נפטר ממנו, אני פשוט מעביר אותו לרוטב הסמיך שנותר מהסינון. עכשיו את הרוטב הזה אני עוצק לתוך הרוטב בורדולז. מעולה. עכשיו אני יכול לפורר את הבשר. ממש בקלילות. ונצוק עליו גם את החומר המסונן, הסמיך, וגם כמובן רוטב נקי, חלקו כמובן, לא את כולו, אחרת בשביל מה סיננתי. זמן בישול. הבשר הזה התבשל קרוב ל-15 שעות, כן כן כן, אחרי שהוא רתח, הוא עבר לאש, ללהבה קטנה, הכי קטנה, ולהבה הכי נמוכה, אבל מכיוון שכבר הגענו לאמצע הלילה, כמובן שאני לא יכול לקחת ציר של 10 ליטר להכניס למקרר, לכן אני מכסה עם רדיד אלומיניום כפול שטיב הערב ועליו מגבות, כך שלמחרת הטמפרטורת חום שלו עמדה בסביבות ה-70 מעלות, שזה מעולה, ואחרי זה טיפלתי איך שטיפלתי בבשר וברוטב. עכשיו הרוטב נמצא במקפיא על מנת שהשומן יצוף למעלה ואני אוכל להוריד אותו ונמשיך. יש לי כאן, כמו שאמרתי, את המשקע שהוא נהדר בטעמו, זה אחד. דבר שני, אני רוצה להוציא את ה... להסיר את השומן מהרוטב מלמעלה, שהוא גם כן, מבחינה איכותית, הוא נהדר, ולכן אני כבר אתחיל להתמצק, וזה טוב. בקיצור, נעביר לכאן את השומן
וניצוק חלק מהרוטב אחר כך. עכשיו נוסיף רוטב. נשים יחסה, ניתן לזה לאט לאט לספוג טעמים אחרי שהבשר מפורק. זהו, ליטר של רוטב. מה שחשוב שהבשר יהיה שקוע, אחרת הוא מתייבש מלמעלה. זהו. הגיע הזמן לסנן את רוטב הבורדולז. כמו שנראה לי לעשות חרוט לתוך משפך. ניתן זה להסתנן ונשפר טעמים. זה הזמן אחרי הסימונים לטעום ולשפר טעמים. נוסיף עוד סוכר ויין. לכאורה היין אמור להיות מספיק, אבל נשפר עם עוד יין. זהו. תצלחת, בירה. על הבסיס, פטריות עם בצל. מספיק. באמצע בשר. בשר מפורק. לא יותר מדי, אבל שלא יחסר. נגיעה של רוטב, כי גם כך יש רוטב של הפטריות. רוטב יין מסביב. למה דווקא מסביב? מכיוון שאז כשלוקחים כף של פירה, לוקחים אותו ביחד עם הרוטב יין. כמובן שאפשר לצוק על הבשר, אבל אז לא שמים טחינה מלמעלה, ברור. עוד קצת בשר מפורק מלמעלה, שתהיה טחינה נסתרת. קצת ירק לעיניים וסיימנו.